כחלק מהצורך שלי לקבל את הזהות שלי מבחוץ, אז כל הזמן יש לי צורך להרגיש את האהבה הזאת, וכחלק מהצורך להרגיש על האהבה וקבלה שמקבלים אותי ושואבים אותי ומכירים אותי, זה אני מאוד מאוד חושש משקט. אם אני יושב עם מישהו ויש איזשהו שקט מאוד לא נעים, אז בתוך האי-נעימות הזה, אז על מה אני אדבר? אז על מה אני אדבר? על הצרות שלי. על, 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 כי זה החיים שלי, אז אני עכשיו בוא נספר לו על כל ה... על כל הצרות שלי, ועל כל הכאבים שלי, ועל כל הזה, ואז בעצם מה אני עושה? אני כל הזמן מזדהה ומתחזק כל הזמן את הצרות שלי, מתוך מה? מהצורך לקבל את ההכרה הזאת מבחוץ, כדי שיכירו בי ויאהבו אותי וזה, אז מתוך התוקף הזה, אז אני כל הזמן מתדלק את, את הזהות שלי שנובעת מהצרות שלי, ומהרצון שלי לקבל את היחס מאחרים. בעצם כשאני מספר את הסיפור הזה כל הזמן, עוד פעם ועוד פעם את הסיפור שלי לאחרים, בעצם מה אני מקבל? אני מחפש לקבל הסכמה. כמה אני מסכן וכמה אני פגוע וכמה אני מאחרים כדי שרחמו לי, ודרך הרחמים בעצם ייתנו לי את המקום שאני מחפש, את הזהות, את הזהות שאני רוצה. ולא רק זה, ככל שאני מתדלק את הסיפור הזה יותר ויותר ומזדהה איתו, אני גם כל הזמן מחפש עדויות לכמה אני צודק וכמה אני מסכן, ואז אני בעצם כל מה שאני הולך בחוץ ואני מחפש כל הזמן, הנה גם הוא כועס עליי, הנה גם הוא, אני מחפש כל הזמן לראות איך הסיפור שלי נכון וכמה אני מסכן, וכל הבריאה, היות ואני מחפש אותו, אז כל הזמן אני מקבל באמת את העדויות האלה כדי לחזק את הסיפור הזה שאני מספר לעצמי ומספר לאחרים כל החיים.